דבר מאוד מעניין באודיוגרמות או בדיקות שמיעה שיחשיד לווסטיבולר שוונומה, גידול שם בצריבקופונטיין אנגל, וסטיבולר שוונומה, זה כאשר יש הבדלים בסף השמיעה והקריטריונים שבאים לידי ביטוי בדבר הזה, זה שני קריטריונים מעניינים, מעל 20 דציבל אסימטריה בשתי תדירויות שכנות, או שיש טיניטוס יונילטרלי, או מעל 5 או מעל שווה ל-15 דציבלים אסימטרי את two frequencies between 2 עד 8. כלומר, כשיש לי אסימטריה בספי השמיעה או מעל 20 באופן כללי, 20 ומעלה, בשתי תדירויות שכנות, טיניטוס, או שיש מעל 15 דציבל הפרש בספי השמיעה בתדירויות הגבוהות, כן, 2 עד 8, וזה הגיוני גבוה מכיוון שווסטיבולר שוונומה ילחץ על עצב השמיעה שם בסרברו פונטיין אנגל, ולכן דווקא התדירויות האלה, לפחות לדעתי מבחינת ההיגיון, תדירויות גבוהות מתאים לסנסורי ניורל הירינג לוס. אז אלה שתי קריטריונים שמחשידים, אם אתם בקבלת תשובות של אסימטריה בין ספי השמיעה באוזניים, שמחשידים לווסטיבולר שוונומה, סקרינינג פרוטוקולס. דבר מעניין, דבר מעניין, וניקח טוב, תודה רבה לכם, זה רק איזה מילה אחת מעניינת.